וכי ימוך אחיך ומתי ידוע עמך והחזקת בו גר ותושב וחי עמך. שמונה שמות לעני. עני, אביון, מסכן, רש, דל, דח, מח והלך. עני כמשמעו. עני זה מלשון עינוי, מעונה. אביון שמתאווה לכל. מלשון תאווה, אביון, מתאווה לכל. מסכן שהוא בזוי לפני הכל. כמו שאמר שלמה המלך עליו השלום, בחוכמת המסכן בזויה. רש, שהוא רש מן הנכסים. חסר נכסים, רש, התרושש, רש. דל, מדולדל. דח, שהוא מדוכדך, רואה דבר ואינו אוכל. רואה דבר ואינו שותה. מח, שהוא מח לכל, מלשון נמוך, שהוא עשוי כסקופה התחתונה הנדרסת. התימנים אומרים דוח מוח. גם דוח, גם מוח. הלך, שכל נכסיו הלכו לו. לפיכך משה מזהיר את ישראל. וכי ימוך אחיך, ומתי ידוע עמך, וחזקת בו. אם היו פותחים את ליבו המר של העני, ובוחנים אותו בעין בוחנת, כי אז הייתה עין המשכיל מגלה בתוכו לא פחות משמונה מיני עניות, שמונה מיני צער ובושה. ואת כל זה נוסע עני בליבו. בליבו המר הזה של העני מצוי הצער שהוא מתאווה לכל. כי מפני שאין לו כלום הוא מתאווה לכל, ונשאר בתאבונו בלבד, שהוא תאב ואין לו. הוא מסכן ובזוי לפני הכל. אין אחד שישים ליבו עליו. הוא אינו נושא חן. ולכן, אפילו יש בליבו תכונה טובה או חוכמה מעולה, אין מי שירגיש בכך. אפילו שיש בליבו תכונה טובה או חוכמה מעולה, אין מי שירגיש בכך. אפילו יש בו נכס רוחני יקר ערך, אין הוא נחשב בעיני הבריות. הוא מדולדל, נע ונד, אין לו מקום קבוע, הוא מדוכא כאסקופה נדרסת לכל, מן הנכבד ועד לפחות שבפחותים, מן החכם ועד השוטה. וכאשר הוא צועק מרוב כאב, אין זו צעקה אחת בלבד, אלא יש בה שמונה מיני צעקה. ובדמעה אחת הזולגת מעיניו, יש שמונה סוגי דמעה. וכאשר הוא נותן קולו בבכי, בוקעים מליבו שמונה מיני בכייה. ואילו היו שוקלים במוזניים את איכות הבושה והחרפה שהוא אפוף בה, היה משקל עולה כדי שמונה. זה כנגד שמונה שמות שיש לו. רק הקדוש ברוך הוא, השומע ובוחן כל צעקה ודמעה, הוא מברר ובודק שאלו צעקות רבות ומשונות, קולות שונים ומגוונים. ולכן הוא מזהיר לבני אדם, תטו אוזניכם, שימו לבכם לצעקת העני המדוכא, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע. למה כפל את הלשון של הצעקה, כי אם צעוק יצעק?
כי צעקת העני איננה צעקה אחת, אלא היא כפולה ומשולשת. בני אדם אינם שומעים, הם אטומי לב וערלי אוזניים. ואם הם שומעים, אז מסוגלים לשמוע רק את כל הצעקה האחרונה, להבחין רק בדמעה האחת. אבל השם אומר לנו, שמוע אשמע. אני כן שומע בצעקה אחת את כל מגוון הצעקות המצוי בתוכה. אני כן רואה את כל אוקיינוס הדמעות הצפון בדמעה האחת. כי לפעמים משהו יכול לבטא צעקה ודמעה ככה, אבל בעצם היה רוצה להיות פרץ של דמעות, שלא יוצאות, שהוא בולם את עצמו, והצעקה שהוא מגביל את עצמו, אבל תוך תוכיותו, יש לו, כמו שכתוב, שמונה מיני צעקה. מסופר בספר קו הישר, בואו ראה מה שהביא בעל החרדים, באיש חשוב, תם וישר, שהתאכסן אצלו הקדוש הארי, זכרונו לברכה. ועשה לו כבוד גדול. בטרם נסיעתו של הקדוש הארי, זכרונו לברכה, אמר לו, מה הגמול אשר אשלם לך בעד החיבה הגדולה שהראית לי? אז הארי שואל את המארח, מה הגמול שאתה רוצה ממני שאני אשלם לך בעד החיבה הגדולה שראית לי? ואני מוכן לתשלום גמולך הטרחה שטרחת בשבילי. ישיב לו בעל הבית, שהיו לו בנים, ואחר כך נעשית אשתו עקרה. וגילה לו הארי, זכרונו לחיי העולם הבא, הנה ידוע לך שהיה סולם קטן עומד בביתך, שהיו התרנגולים הקטנים עולים ויורדים בו לשתות מים בכלי של המים אשר סמוך לסולם. היו שותים ומרווים את צימונם. פעם אחת אמרה אשתך למשרתת שתסיר את הסולם משם. אפילו שלא הייתה כוונתה לצער את התרנגולים, אלא כדי שהבית יהיה נקי. ומאז אשר הסירו את הסולם, יש לתרנגולים צער גדול שאינם יכולים לפרוח כי עדיין קטנים הם. וסבלו צמאון גדול ועלה צפצופם לפני הקדוש ברוך הוא, המרחם על כל מעשיו, ועל כן נגזר על אשתך להיות עקרה. בהחזיר בעל הבית הסולם למקום הראשון, השם יתברך נתן לאשתו הריון וחזרה ללדת. אז אם צער של תרנגולים כזה משפיע ומכריע בשמיים, מה עם צער הבריות? ובפרט אם אנחנו אשמים בצער, מי החלה אולו? מה מחכה לאותם אנשים? רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל,